אז חזרנו, ואנחנו באמת נשמח לשמוע ככה, באמת ככה בקצרה, דברים שעלו בתוך החדרים, אם זה בהיבט של סיטואציות באמת, ששאבתם ככה, שהעליתם שיכולות ככה לבוא לידי ביטוי במציאות מדומה או במציאות רבודה, וכל מיני אתגרים שעלו, אז נשמח מאוד. אנחנו העלינו כמה אפשרויות לשימוש וליישום. אני באה, אותי מה שמעניין זה בעצם מערכת החינוך העל יסודי. קובי הציג כמה דברים מעניינים שהם עושים עם צילום, יצירת תרחישים שונים. קובי תתקן אותי אם אני טועה. וגם בכל מיני תחומים. שזה מתבסס בעיקר על צילום בטכניקות מסוימות או בשילוב כלים מסוימים. אני, עמנואל, דיבר על כל הנושא של, בנושא של ארכיאולוגיה, לראות שכבות, דברים. כשהעליתי בעיה שקצת לי לפחות הייתה מההתנסות שלי קצת ככה קושי של שליטה בתוך המערכת, אז הוא נתן דוגמה של משהו בתל, של סביבה בתל השומר, שמאפשרת לך ללמוד טוב יותר איזושהי טכנולוגיה. אני דיברתי, אני רואה בזה, נועה הציגה את זה, נועה היא בחדשנות, מנהלת את, נועה דייקה אותי חדשנות במשרד החינוך, והיא מנסה לצאת כל מיני... חדשנות טכנולוגית, הפוקוס שלנו. החטיבה שלנו, סטארט, חטיבה לחדשנות טכנולוגית במשרד החינוך, נעים להכיר ולראות פרצופים מוכרים. והיא יושבת כאן כצדה של רעיונות, אני הייתי בזמנו, היום אני כבר לא, אני היום מורת מורים, אבל הייתי מורה לביולוגיה, וזה מאוד תחום קרוב, המוח הייתה דוגמה מאוד חזקה שהייתה מאוד מובנת מאליה שלאן צריך ללכת עם שילוב של היוניטי קצת, עם כניסה של עוד שכבות חיצוניות שזה בכלל אתגר ללמידה בינתחומית, בין ביולוגיה לבין תכנות, להזמין עוד שכבות בתוך המערכות של דברים שישרתו יותר את החומר הספציפי הנלמד. יש בעיה של עלויות, אני יכולה להגיד, בעלויות של מערכת החינוך להיכנס לזה, לא רק שהן יקרות, ובוא נגיד שהיינו עוברים את העניין היקר, אבל אי אפשר להוציא תשלומים לסביבות בחוץ לארץ וכו', ולכן צריך כאן התארגנות של מערכת החינוך, לעשות ציור מוחין, איזה סביבות, ולעשות לתת הרשאות למורים. לדעתי המורים יישמו את זה, התלמידים יתעלפו על זה. אני חושבת, דיברנו על סביבות גידול שונות בכל העולם, הזכרנו ריאקציות כימיות שאי אפשר, או מעבדות שאי אפשר לעשות אותן בתוך כיתה, כן מסוכנות או כן את החומרים. יש לזה פוטנציאל רב מאוד, ואני חושבת שצריך להכשיר את המורים בסמינר, באוניברסיטאות, לעבוד עם זה, כדי שיכשירו את המורים שיוצאים ויפתחו חומרים. זהו, פחות או יותר. תודה רבה, כתבתי את כל. אני חושב שככה בהמשך למה שטובה אמרה, אחד מהרעיונות שככה צץ כמסקנה מזה זה שאולי צריך לבנות איזה מין מאגר של OER VR. זאת אומרת, כל מיני מודלים VR שיהיו, כי באמת חוץ מה... אחד המחסומים, חוץ מהמחסום של החומרה, והמחסום של שילוב של VR בסיטואציות חינוכיות, הניתוק החברתי ודברים שדיברו עליהם קודם היום, אז יש את העניין של העלות של לפתח את המודלים, ופה יכול להיות שבאמת אפשר לעשות איזשהו איגום משאבים. יש פתרונות לזה דרך אגב, יש כבר תוכנה שנקראת קיימירה אקס, שאפשר להכניס כל חלבון מה-PDB, ולחוות אותו ב-VR, לפתוח אותו, קשרים קובלנטיים, קשרים אמינים, אין בזה... יש פתרונות חישוביים שמג'נרטים את המודלים על סמך דאטאבייס קיים. בהקשרים של כימיה וביולוגיה. אני חושב שהם הראשונים גם שפתחו את זה. אני ממליץ לכל מי שיש לו מכשיר בבית ומחשב VR, תורידו קיימרה X, זה חוויה לא רעה בכלל. אז קודם כל צריך לשתף באמת את המידע הזה. אגב, אני פתחתי קבוצת וואטסאפ שמי שרוצה להמשיך את הדיון אחרי שנסגור את המפגש, זה יכול להצטרף אליה ולשתף מידע, ויכול להיות שאנחנו גם ננסה... באמת מהצד של מיטל, לרכז מידע
כמו כל הדברים האלה, טיפים האלה שיונתן נותן לנו פה וגל ואחרים, אז לעשות איזשהו ריכוז של מידע על, על מה שיש, מה שזמין מבחינת VR. כן, באמת, אז נמשיך אולי לחדרים אחרים, כי אנחנו ככה מתקרבים לסוף, ו... בסדר גמור, אני חושב אצלנו באמת עלה ההקשר של, אוקיי, ה-VR בעצם זה לא דבר חדש, זה קיים הרבה זמן יחסית, ועדיין באמת לא בהכרח הגיע לבשלות, גם עכשיו, בהקשר של שימוש ככה פשוט בטכנולוגיה, אז זה מגיע לאותם מקומות, באמת מגיע למקומות של איגום משאבים ואולי פיתוח משותף או מאגרים משותפים, זה גם עלה במחקר שלי מטעם מרצים, שזה משהו שבהחלט ככה יוכל לעזור, גם כתבתי חלק מהרעיונות באיזשהו קובץ, שאני אשתף אותו ואפשר להתחיל ככה לפתח אותו. אנחנו רצינו באמת להקדיש את הכמה דקות האחרונות בשביל לתת לעוד מישהו כאן ביטוי, עדיין כאן, אביב? אביב אסרמן? נוכח, המפקדת. מצוין, אז אנחנו נשמח לשמוע אותך, יש לך גם אינפוט שיכול לעניין פה את כולם. תודה רבה. אמרו שמסיימים באחת, אז אני אנסה בדקה לעניין אתכם להמשיך את השיחה איתי. חלק מהנוכחים פה אני כבר מכיר, בעיקר את הגורו הטכנולוגי שלי, יונתן גירון. יונתן, איפה אתה? אתה פה. יונתן, כן, ואסתי, והיו פה עוד כמה אנשים. אני רק אעשה פולו-אפ למשהו ששרון אמרה קודם, שאם יוצאים, מגיעים למקומות מופלאים, ולספר לכם שלפני 3 חודשים יצאנו להרפתקה, די מטורפת, במובן הכי חיובי של המילה מטורפת, והחלטנו שבית הספר, אני מדבר על בית ספר, לא אקדמיה, בית ספר מבוסס מטאברס, בית ספר ציבורי מבוסס מטאברס, הראשון בעולם, יוקם בישראל על ידי ישראלים, ולא בסין, ולא באמריקה, ולא באירופה, וזה לעשות קצת פאסט פורוד לרעיונות שנזרקים כאן, אבל החלטנו, כמו ששרון אמרה, שאם לא קופצים למים ולא מתחילים להתנסות, אז לא מגיעים, בטח לא מגיעים ראשונים לכל מיני מקומות, ולשמחתנו בשלושה חודשים האחרונים מצאנו משוגעים לדבר מכל מיני תחומים, גם מתחומי החינוך וההוראה, גם מתחום הפסיכולוגיה החינוכית, גם מתחום הטכנולוגיה, גם מתוך משרד החינוך, גם מחוץ למשרד החינוך, שאני אומר אנחנו, זה לא רק מלשון נימוס, אנחנו חבורה שנמצאים במרכזה חתן פרס נובל, דני שכטמן, ואשתו שהיא פרופסור לחינוך, ציפי שכטמן, וכדי למשחק ולהפוך את הלימודים למאוד מאוד נחמדים לתלמידים, אז גם איתי הרמן, הצ'ייסר מהטלוויזיה, ואוניברסיטת רייכמן, שכמו ששמעתם את יונתן, היא די מובילה את האוניברסיטאות בתחום החדשנות, בטח בעולם ה-VR, אז יונתן יכול לספר לכם, אבל נשארו לי רק עוד 20 שניות, שאורי רייכמן בעצמו החליט שהוא רותם את כל הסגל והסטודנטים של האוניברסיטה לסיפור הזה. מצאנו ראשי רשויות משוגעים, כמעט כמונו, ואנחנו מתחילים את הפיילוט הזה בשתי רשויות מדליקות בצפון, צפת ומתי אשר, כבר בספטמבר הקרוב עם תלמידים אמיתיים ומורים אמיתיים והורים אמיתיים, ואנחנו רואים את עצמנו כתנועה פתוחה שמזמינה את כל המוחות הכי מחודדים ומבריקים במדינה שיש להם עניין לקדם מודל כזה של בית ספר מבוסס מטאברס להתחבר אלינו. זמני תם, מוזמנים ליצור קשר, ותודה לישי ואוסנת על הבמה. וואו. אביב, אני חושב שלא יכולנו לסיים באקורד יותר חיובי מזה. תודה לכם, באופטימי. תודה לכם. רק שאלה, איזה בית ספר במתי אשר? זה יהיה גיל חטיבת ביניים שירשמו אליו. אחד האלמנטים זה לרתום את הטכנולוגיה הזאת לטובת קידום
אהבת הזולת, או כמו שמשרד החינוך קורא לזה חיים משותפים. אז בטכנולוגיה הזאת תלמדו ביחד, יהודים, ערבים, דתיים, חילונים, לא במבנה הסגרגטיבי של משרד החינוך הנוכחי, זה יהיה פתוח לכולם. מקסים. שיהיה לנו בהצלחה, שיהיה לכם בהצלחה. תראו בדקה הזאת תחילתה של ידידות מופלאה בבקשה, ולא שיחה אחרונה. אני מזמין אתכם להצטרף. מזמין אתכם להצטרף. סיימנו את המפגש בסקופ, כן, אתם שמעתם על זה עוד כמה שנים שבכל העולם ידברו על הבית ספר הזה, אתם תוכלו להגיד, אני שמעתי על זה כבר ב-10 באפריל ב-22, ביום עיון של מיטל. אז אסנת, תודה רבה על זה שהובלת את המיזם הזה, את היום הזה, שהיה מרתק, אני למדתי המון. וכן, כאמור, מוקלט, אני עוד שנייה, אני אסגור את ההקלטה, אני אשאיר את החדר פתוח אם אנשים רוצים קצת לפטפט. כאמור, פתחנו גם קבוצת וואטסאפ שמי שרוצה להמשיך את הדיון אחרי שגם נסגור את הזום יכול. וכמובן, תודה לכל המציגים ולכל המשתתפים, ונתראה באירועים הבאים אחרי הפסח, אז שיהיה חג שמח לכולם. איפה קישור קבוצת הוואטסאפ? ביי, תודה אישה על הפלטפורמה. תודה אישה על ההזדמנות והפלטפורמה. הצ'אט